שלום, וברוכים הבאים לסדרה החדשה שלנו. בכל פרק נחקור את הסיפורים הכי מסקרנים ותעלומות שלעולם עדיין לא נפתרו. היום אנחנו צוללים עמוק אל האוקיינוס כדי לגלות את האגדה של המגלודון, הכריש הענק ששלט במים לפני מיליוני שנים, ואולי עדיין מסתתר אי שם. תדמיינו כריש לבן, ואז תגדילו אותו פי 3. זה יהיה המגלודון. טורף על של האוקיינוס. אורכו הגיע ל-20 מטרים, כמעט כמו משאית ארוכה, והשיניים שלו היו בגודל של כף יד אנושית. הוא היה היצור הימי הכי מפחיד שהסתובב במעמקי הים לפני 3.6 מיליון שנה, עד שהוא נעלם. או שאולי הוא לא נעלם בכלל? האוקיינוס הוא מקום היסטורי. יותר מ-80% ממנו עדיין לא נחקר. בהמשך השנים היו עדויות מטרידות. מלאכים שטענו שראו צללים ענקיים מתחת לסירות שלהם, צילומים היסטוריים ואפילו דיווחים על כריש בגודל לא הגיוני. האם אלו הוכחות אמיתיות או סתם תעלולי מצלמה? איש לא יודע. מדענים מאמינים שהמגלודון נכחד בגלל שינוי אקלים, אלימות הטרף שלו ותחרות קשה עם קרישים אחרים, כמו הכריש הלבן. אז האם המגלודון באמת נכחד? או שאולי הוא מסתתר במעמקי האוקיינוס, רחוק מעינינו? התשובה עדיין לא ברורה. מה אתם חושבים? האם הוא עדיין שם? או שזה רק מיתוס? תכתבו בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת לייק, להירשם לערוץ ולהדליק את הפעמון. נתראה בפרק הבא, שבו נגלה עוד סיפור מסתורי.